טוב, החברים שלי, אני חוזר אליכם לאחר 10, אתה יודע מה, 20 דקות, בסדר? תסתכלו. הכל מבריק נוצץ. מדיות. רצפות, הנה, נפתח לכם פה את האור שתראו. תראו את הרצפה. זוכרים מה היה פה? הקיתי גרביים. שמתי קמפלול חדש, הוא כבר נהיה שחור. שימו לב. הוא כבר נהיה שחור. שמתי פה פרלון חדש לבן לבן. גם פה שמתי אחד חדש לבן לבן, נהיה שחור, פחם. אוקיי, סימן שעשינו את העבודה. תראו את הרצפה. מדיות, כל נקי נקי נקי. עדיין הוא קצת בעבודה, אני אתן לו עוד קצת, לא אכפת לי, זה לא... לא מפריע. כמה דקות נוציא, יהיה הכל נקי, מבריק, נוצץ. קבלו לכם את הטיפ הזה ממש בכיף. יאללה. וואוי וואו.